זוהר, סביתי, שוב מוזן פנוי, את זה זוהר כן רואה, כדור מצוין, מדוד של זוהר לעברו של מוזן. עכשיו לובבסקי, וזה 1-0! לירון וילנר כובש! מוזן. גזל, זוהר. אילוז. אילוז! 2-0! צחי אילוז! שפיגל, הוא לא רימה מיליאן. שני המספר 8 המפורסמים ביותר בתולדות הכדורגל הישראלי. לובבסקי! 3-0! רוסלן לובבסקי! המשחק עובר נכון. אילוז עכשיו, כבודי מחכה, כבודי מקבל, 4-0! כבודי, כבודי, בין החוגגים! עוברת דקה, ועכשיו זה הזמן של נתניה. סודר מחפש את איציק זוהר, מקבל עכשיו זוהר את הכדור, יש לו הרבה מאוד זמן לכוון. זהו ישראל זביתי, לירון וילנר שולח את הרגל, והנה הראשון של וילנר העונה, הראשון של נתניה. שחקנים להתקפה. איציק זוהר עם ההגבהה, והפעם אין ספקות, שער עצמי של קריית גת. קודם נתנו את השער לווילנר, עכשיו זה שער של הקפטן מקריית גת, עופר אלקובי. איציק זוהר לא מצליח לכבוש היום, אבל עושה הכל חוץ מלכבוש. אוזן, משתחרר. עובר, עכשיו נותן את הכדור לזביתי. מקבל בחזרה מלובבסקי, מסירה טובה מאוד לזוהר. ועכשיו אילוז עם ההזדמנות, ואילוז כובש. שער בכורה לצחי אילוז במכבי נתניה. החומה המוזרה הזאת, ארבעה שחקנים של הפועל חיפה וגם שלושה של נתניה. אז אין שום בעיות לאיציק זוהר להבקיע. שלושה ימים אחרי יום הוא עולה לתחתו שבעה כמו הפועל. 10 דקות לסיום, אורי אוזן מתחיל את המהלך הזה. עכשיו לירון וילנר. בכדור ימינה, אורי אוזן מחכה שם, מחצית פנימה, איזה שער מצוין. אורי אוזן שעד היום כבש רק בפנדלים, סוף סוף כובש שער ראשון בקריירה. צעירים לביטוי. אנשים אחר שוב יצאו הרבה עניינים, עובר שם נעדה, הייתה מולה בין על הקו. ועכשיו לרוסלן לוברסקי, כדור לסוויטי, עכשיו לירון וילנר, ברחבה, מסובב מצוין וגם מפגיע. איזה יופי של שער של וילנר, ואנחנו נראה את זה באזור החוזר. יש לבאשר המלאך חדש של יוגוסלבי עד המשיגה מספר 5 שנמצא לו לעשות עליו את העבירה. שים לב, וילנר נכנס בין 4 שחקנים ולא מעניין אותו אם עומד שם צהוב או לבן בדרך. הוא כבר יודע היכן הוא ממוקם, שמאלי ברגלו, אבל עכשיו מספיקה לו גם רגל ימין בכדי להרביע את הכדור. דקה 56, הקרן של אורי אוזן, כדור מגיע בסופו של דבר לרביד גזל, והילד בועט מ-20 מטר וכובש את שערו הראשון בבוגרים, ושימו לב, הכדור פוגע בדרך במי? באנש דמירוביץ', מבקיע שני השערים לפתח תקווה במחצית הראשונה. כמעט 3-0, דקה 74, ישראל זביתי עם הקרן, נתניה מצליחה לצמק עם הנגיחה הזאת של הבלם, טל חן.